שלום דוקטור עמית מור, מומחה לאנרגיה. ערב טוב. לאור העובדה, ידיעות אחרונות פרסם היום שיש יוזמה ממשלתית, אני לא יודע בדיוק באיזה דרג וכמה זה רציני, להקים תחנת כוח גרעינית בישראל. על זה הרי מדברים כבר איזה 60 שנה. 40 שנה. 40 שנה. כן. למה לא הוקמה עד היום? לא הוקמה משיקולים כלכליים ואסטרטגיים. ראשית, בסביבה שיש מדינות ערב סביבנו, לא כל כך פופולרי יהיה מבחינת מדינת ישראל, שעדיין לא חתומה על אמנת אי הפצה של נשק גרעיני, וגם אנרגיה גרעינית מסיבות ידועות. רק ישראל תקים כל זעקה שמעוניינת להקים תחנת כוח גרעינית, מיד צפוי שמצרים, ירדן, מדינות אחרות, שדרך אגב בשנים האחרונות בהחלט מעוניינות להקים תחנת כוח כזו בעצמן, תקמנה כל זעקה. בנוסף, לאחר צ'רנוביל, האסון שהיה לפני 21 שנה, שנהרגו, מתו עשרות אלפי אנשים, הכתם הזה נמצא, והחשש פסיכולוגי אצל הציבור בעולם בפני אסון כזה בעתיד, הביא לכך שמספר תחנות גרעיניות ירדו או נסגרו לאורך השנים. לאחר עליית מחירי הנפט בשנים האחרונות... יש עוד סיבה, אבל צריך להבין שיש עוד סיבה, וזה שאם ישראל תלך ביוזמה כזו, זאת אומרת תתקדם ביוזמה כזו, היא תידרש לחשוף את העמימות שלה בנושאים גרעיניים אחרים. אין ספק, היא תידרש לחתום על אמנת אי הפצה וגם ביקורת של ארגון האנרגיה הגרעיני, ומסיבות אלה וסיבות סביבתיות, חשש של הציבור בעיקר כל פעם שהנושא עלה, מיד היו הפגנות של תושבים שלא רוצים תחנת כוח גרעינית באזור שבטה בנגב שאושר לשם כך. לכן עד לאחרונה הנושא הזה לא היה נראה רלוונטי, וישראל ייצרה את כל החשמל שלה בפחם ובנפט, עכשיו בפחם ובגז טבעי. אז הסיבה היא שהנושא העולה שוב זה האמרת מחירי הדלקים. האמרת מחירי הדלקים, הנושא של בטיחות אספקת האנרגיה, במיוחד אחרי שפוטין סגר את הברז של הגז הטבעי למדינות אירופה רק לפני שנה וחצי, בגלל סכסוך על מחירי גז טבעי מול אוקראינה, וגם הנושא הסביבתי, ההתחממות של כדור הארץ. היתרונות של האנרגיה הגרעינית הם רבים. ייצור באנרגיה גרעינית לא מייצר פליטה של מזהמים, תחמוצות חנקן רעילות, חלקיקים, תחמוצות גופרית. כמו כן, אין פליטה של גזי חממה, שדו תחמוצות פחמן שמחיים את כדור הארץ. אבי, יש לך הבעה של הסתייגות כל הזמן, אני לא יודע כן, ממה. זה סיפור קצת מצחיק. כי לא עלו את דבר ראשון, מבחינה כלכלית זה לא נורא כדאי, כן? אנחנו בתור מדינה קטנה שלא משפיעה על צריכת האנרגיה העולמית, זה דבר מגוחך, הרי אנחנו לא נסכים בשום פנים ואופן שלשכנים שלנו יהיה כור גרעיני, אז אנחנו נקים כור גרעיני ונגיד לאחרים, לכם אסור. אנחנו לא מסכימים שהשכנים שלנו יקימו אנטנה סלולרית, אפילו, כן? אבל אני לא בטוח בזה. זה ברור שזה לא יקרה. צרפת נדמה לי 85% מהאנרגיה שלנו. בכל מקרה... מבחינה ביטחונית זה דבר מסוכן. זאת אומרת, אנחנו במלחמה. בכל מקרה אנחנו מבינים שלוח הזמנים, אילו היינו רוצים להקים תחנת כוח גרעינית, והיינו מתחילים היום בתכנון שלה ובמיזם הזה, אז היה לוקח בערך 20 וכמה שנה? להערכתי, אם נתחיל היום, וצריך להתחיל היום לתכנן, לחשוב, לעשות מבחן התכנות, בשנת 2020 עד 2025, תוקם תחנה או תחנות מהסוג הזה. עד אז הייתי רוצה לראות בנגב אלפי מגוואטים של תחנות כוח סולריות שייצרו חשמל מהשמש, וזה יש פה יתרון משמעותי ביותר. אבל זה אומרים לנו שזה חשמל יקר מדי. זה חשמל יקר, אבל המשק, התועלת של מיליארד שקל לשנה, כל שנה, זה תעסוקה, זה ייצוא של טכנולוגיה. מדובר פה בהפחתת התלות הגיאו-אסטרטגי ביבוא של פחם, ביבוא של גז טבעי, כ-60% מהתחנות הכוח שלנו כבר בעוד 3 שנים תהיינה מבוססות על גז טבעי שיובא ממצרים, אולי גם מהרשות הפלסטינאית. הגז הטבעי בישראל שהתגלה בים הולך ואוזל, לכן יש פה שיקולים גיאו-אסטרטגיים, שיקולים כלכליים, שיקולים גם כמובן סביבתיים. כולנו ננשום אוויר נקי יותר. אבל מה, צריך לקחת חצי מהנגב, לא בשביל לעשות את זה? לא, מספיק לנו 30 עד 40 קילומטר מרובע, שתי משבצות של 5 עד 5 קילומטר, ניתן למצוא אותה בנגב כדי לייצר 10% מהאנרגיה שלנו בהדרגה. תוך 15 שנה נבנה פה 2,000 מגוואט, שיהיו בסך הכל 10% מכושר הייצור בעוד 20 שנה מהשמש. יש לנו יתרון יחסי בזה, זה מה שצריך לעשות. זאת שאלת הטעם שתמיד נלווית. אז אם אתה כל כך חכם,
מדוע ממשלות ישראל לא היו חכמות כמותך במשך כל השנים? ירון, כשל מערכתי, וזכור לי פגישה לפני 20 שנה אצל שמעון פרס, דובר אז, היה שר אוצר לפני 20 שנה, הנשיא שלנו היום שמעון פרס, דובר על הקמת תחנת כוח סולרית על ידי חברת לוז, שהקימה את התחנה הגדולה בקליפורניה, היא פשטה לאחר מכן את הרגל, מחירי הנפט קרסו ל$10 חבית, הממשיכה של הסולל מקימה היום תחנות, חברה ישראלית, במאות מגוואטים, בקליפורניה, בספרד, במקומות אחרים, מיליארדי דולרים, רק לא בישראל. רבותיי, יש מקום שממשלת ישראל תיקח את הנושא הזה בראש סדר העדיפויות שלה. אני אומר, גרעין כן, צריך לעבוד על זה היום, אבל סולרי זה כבר ניתן להתחיל, ועד אז פחם וגז טבעי. אם מתחילים היום לעשות את הפרויקט הזה של ה-30 קילומטר מרובע, כמה זמן ייקח עד שהתחנה תעבוד? תחנות ראשונות ניתן תוך 4 עד 5 שנים לראות כאן בנגב. הסקטור הפרטי ישקיע, אנחנו כולנו נשלם טיפה יותר עבור החשמל שאנחנו צורכים, אבל נקבל חלק מהחשמל. חשמל נקי, טכנולוגיה ישראלית. רק נזרע ספקות, זה טוב, זה התפקיד שלנו. וטוב שיש דיון ציבורי. דוקטור שמחון, אבל במילה אחת. במילה אחת, מבחינה כלכלית זה נורא לא כדאי. אנחנו יכולים לשפר את המצב. הגיאו-אסטרטגי שלנו הרבה יותר, אם ניקח את ההשקעה שהוא רוצה, נשים אותה בבנק בשוויץ, זה ישפר את המצב הגיאו-אסטרטגי שלנו יותר. לא רק זה, אם כולנו גם נעבור לחיות בשוויץ, מבחינה גיאו-אסטרטגית זה בכלל יהיה יוצא. ממש אין צורך, אני לא מסכים עם הנקודה הזאת. תודה רבה חברים, תודה רבה. פתרנו את הבעיות שלנו.